ואולי 8:15, וסבתא שלי פשוט שכחה את התיק שלה באיזה חנות, וחשבנו שהוא נגנב או נאבד בזה, והתחלנו לחפש אותו, וזה היה בפני עצמו סיפור של איזה 20 דקות. קיצר, הגענו להופעה ב-8:40. אז אני ממש כזה שנכנסתי, הייתי לאותה כזה רק להיכנס, למצוא מישהו שאני יכולה לדבר איתו. תהיה לי סרטון ונספים אותו בתיוגים. אוי, אוי, אתם מקסימים. כן, אני אחפש איזה סרטון אני עושה, אולי אני אעשה סרטון של מרגי, הסרטון הזה בשבילך. אולי מרגי, כבר יש לך, מרגי כבר, אני אחפש, אני אבטיע אתכם, בוא נראה, אני אנסה, אני לא רוצה לשחזר תוכן, אני רוצה גם לעורר בכם עניין. תשימי חולצה של לוקי, על זה ימשוך לתשומת לב, אוי, זה גאוני. אוי, זה גאוני. וואי. אוי, זה גאוני. אולי אני אעשה סרטון עם חולצה של נועה קירל. עכשיו רק למצוא חולצה של נועה קירל. אהבתי. אז כן, עכשיו אנחנו נהיה על מרגי, נבין מה אנחנו עושים בשביל למשוך את מרגי עלינו. עוד שאלות, עוד דברים שתרצו לדעת. חשוב לי להגיד דרך אגב לכל מי שנמצא ונמצאת בלייב הזה, שהפנים שלי נראות מאוד חלקות פה, ואני נראית כאילו מאוד יותר טוב מאיך שאני נראית במציאות כרגע, בגלל אולי יש לי איך לבטל את זה. יש כאן איזה משהו שזה עושה, שזה מחליק לי את הפנים, אז חשוב לי להגיד לכל מי שנמצא פה שתדעו ש... או, בוא נראה. ככה היא נראית במציאות, רואים? יש לי טקסטורה. רואים? את ההבדל, שתבינו, זה עושה כאילו אוטומטית את השיפור. תבינו את ההבדל. או, וואו. אני נראית כאילו כמו וולדמורט. אבל לא, זה לא תקין. בואו נסדר את זה רגע, אני רוצה לראות כמו בן אדם. איזה קטע. אז כן, חזרתי להיות בן אדם, סבבה? תצטרכו להתמודד בלי ה... בלי הפילטר. אני גרה במבשרת והייתי בהופעה, רציתי לראות אותך, אבל עבדתי במשאית, די! אני אפגוש אותך בצורה אחרת, אל תדאגי. אל תדאגי, אני אפגוש כל אחד ואחד מכם, תקשיבו, אני כל כך... באתי לבקש קרדיט על הסרטון. אני שמחה גם שדפקת. אני בדיוק אומרת לעוקבת שלי שהיא רצתה לפגוש אותי אתמול והיא לא הצליחה. אותי? אל תדאגו, כל אחד ואחד מכם כאן, אמרתי כאן כבר בעבר ש... אני אגור, רומי יוצאת למסע חדש לרדוף אחרי מירי, שם פעם אני אראה אותה. דקה, אז ש... מיה? מיה, אנחנו בלייב. אבל את מוצא אותי. בקיצור, אולי מתישהו אפילו רוצה לעשות איזה, כאילו שזה יהיה קצת יותר לגיטימי לעשות איזה מפגש או משהו להכיר אתכם, כי אתם כל כך... אני כל כך מעריכה את העזרה שלכם. מה זה השיער הזה, דרפון זלקה? אני חייבת להסתפר, הוא כבר נהיה ארוך מן הרגש בסוף. מי אחרי מרגי? ככה, אני אגיד לכם מי נמצאים לי על הכוונת. יש לי כרגע את... שיר מימון. שיר מימון, קרן פלס, חנן בן ארי, הראל סקאט. אמרתי קרן פלס? כן. קרן פלס? בכל השופטים של הכוכב הבא, אני הולכת לנסות להיות גם קהל בכוכב הבא. אז... עוד פעם, לא צילמתי את זה. אז עוד פעם. אז... יש, לא חסרים לי זמרים. אני רואה לי פשוט פתאום רואים ראש מאחורייך וזה קצת מטריל אותם. זאת אחותי, תכף אני אעשה את כאן מצלמה. וולדמורט, את ממש יפה, תודה רבה. את מכירה את רביד פלוטניק. אני עשיתי לעצמי הבטחה שמעת להתחיל להקשיב לטונה ולרביד פלוטניק, הבנתי שהם מדהימים ושהם כותבים מילים נורא חזקות, ואני מאוד בקטע. ואני מאוד בקטע של מילים, כפי שהבנתם, אז אולי גם הופעה שלהם ברגע שאני אבין את המילים. מילים כנורמל. לא, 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 וואו, אוקיי. אמא אמרה לך את זה? אוקיי, תקשיב. מי השואלים אם את פנייה? כן. אני בעד לגשת ישר לאריאנה גרנדה, לגמרי. קוראים לי רומי. דקה, אני רוצה לחסום פה מישהו בבקשה. יש הפרעה שלו במבשרת. של
של מי? חנן, לא מה קרה בסרטון עם מירי מסיקה, אפשר הסבר? לא הבנתי. מה לא הבנת? את יכולה להסביר לי ואז אני אהיה כאילו מדויקת יותר? איך היה מפגש עם מירי מסיקה? מדהים. היה מדהים, היא הייתה מקסימה ברמות, והיא לקחה את המחברת וידע מי אני, והבאתי שתי מחברות, כי בגלל שהייתה הופעה גם... איך צילמתי את זה באותו קטע? קטע, זה היה גם עם... גם קרן פלס הייתה בהופעה, אז הבאתי שתי מחברות, כי אני אעשה להביא אחת לקרן, ומירי אמרה שהיא תביא מחברת שלי גם לקרן. ותאמרו תודה למיה, שצילמה את הסרטון הוויראלי הזה, שבו אני מביאה... כמה צפיות יש כבר על הסרטון הזה? תסתכלי, תבדקי. ראיתי פעם את רבית פלוטניק ונדבג, אכלנו בורגר, איזה תקשיב, אתה אין דברים כאלה, אני ארדוף אותם בכל הארץ ואתה פשוט במקרה תאכל שם. כמה צפיות או כמה לייקים? גם וגם 24,000 צפיות, 2,081 לייקים. מה? מה? הוכחה, אני רוצה לראות את הוכחה. 24,000 צפיות, זה לא עזר. חברים, חברים, לכו גם תגיבו על הסרטון הזה, כאילו שיהיה שם תגובות. זה פשוט הופך את זה יותר. ותעקבו גם. תתייגו את מירי. לא, לא לתייג הפעם את מירי, תקשיבו, זה המצחיק, המנהלת שלה, של הסושיאל שלה, אז כאילו, היא כל כך, היה כאן כל כך הרבה תיוגים, כל כך הרבה תיוגים, שהיא אמרה לי כזה, יכול להיות שסיפרתי את זה כבר, לא אכפת לי, אני פשוט אוהבת את החלק הזה, שאמרה לי, אני אוהבת אותך, אבל אכלת לנו את הראש עם כל התיוגים. אבל אמרה לי גם, כאילו ממש כזה, העריכה את כל המאמץ, אמרה לי, אני מעריצה אותך על ה... לא מעריצה, לא שושב, במילה מעריצה, אבל כאילו... מעריכה. מעריכה, שפוע, משהו בסגנון. בוא נשאר שרגע לתורוי במילה מעריצה. אמרה לי, מעריצה אותך על כל התושייה וזה, כאילו כל הכבוד, וכאילו הייתי כזה... היה לי, מה זה כיף? האם מבשרת יפה? האמת שהיא נראתה יפה, בקושי יצא לנו לראות אותה. רק נכנסת, רק נכנסת, אבל היא... מה שראינו נראה דווקא יפה. מה הבאת לה? מה היה במחברת וגם איך היא מכירה אותך? אוקיי, הבאתי לה מחברת שירים שלי, כי אני כותבת שירים. ואיך היא מכירה אותי? אני רודפת אותה כבר חודש וחצי בטיק טוק. כמעט פגשתי אותה בפריז, ואז כמעט בישראל, ואז היא חזרה ללונדון. ופשוט לא הפסקתי לעלות פה סרטונים במשך שבוע שלם, שכל יום שאני מגיעה להופעה שלה אתמול ושאני רוצה לבוא את המחברת שירים שלי, אז הם הכירו אותי ואני ומיה גילינו הרבה תושייה. יכול להיות שהתחזנו קצת לנשות מההפקה. לא התחזנו. לא התחזנו. לא התחזנו. הם פשוט כאילו... פשוט היה כזה, בוא, אתן מההפקה, כנסו לכיסאות הכחולים. כן. אוקיי. טוב, אוקיי, אתם אמרתם. כאילו, אני לא אמרתי איפה של מההפקה, אתם אמרתם. לא, עשינו כן, הם לא אמרו כזה, אתן מההפקה. בואו. כן, אוקיי, כן, אנחנו כן. דקה. אוי. דקה, אוקיי. היינו היום בסופר. רגע, את האמת שכן, יש לי קטע לראות מפורסמים בלי קשר, ואני ממש עדיף שלהם שאני רואה אותם. תקשיב, אני אתן לך מסוים. כל פעם שאת עומד מעכשיו לראות מפורסם, תגיד לו על העמוד שלי, תגיד לו שיש לך חברה שכותבת שירים, ושהיא רוצה להביא את המחברות שירים, תיתן להם לדעת על העמוד שלי, תגיד להם איזה משהו.